הדרך הכי מהירה להעתיק את המברשת שאני משתמש בה, לדוגמה מכלי המכחול, לכלי הסמאג' או לכלי המחק, היא אחרי שאני, בואו נראה, פה במחק יש לי מברשת רכה, בסמאג' יש לי בכלל מברשת אחרת לגמרי, מברשת הזאת, אני פשוט לוחץ לחיצה ארוכה על המחק, וזה מעתיק לי אוטומטית לאותה מברשת גם במחק, אותו דבר על הסמאג' לחיצה ארוכה, ואני עובר לאותה מברשת גם שם.